שלום לכולם, היום יש לנו עוד סרטון אנבוקסינג לעוד שתי חבילות. פעם יש לנו פה שתי חבילות, האמת אחת לרמקול והשנייה, כפי שאתם רואים פה, זאת, אני חושב שיש פה שני כבלים, כן, של יוגרין. הזמנתי אותם למטען שהראיתי בסרטון הקודם אליו. חשבתי שהוא מגיע בלי כבלים, אבל מסתבר שהוא הגיע, אז בסדר, שיהיו שני כבלים, תמיד צריך. אז בואו נפתח חבילה הראשונה. יוגרין, האמת זו חברה סינית, אבל מאוד מאוד איכותית, הם גם תמיד מצ'פרים במתנות קטנות, מי שאוהב. הנה, רק דיברתי. זה נראה לי סקוט שהחזיק חוטים, כן. סתם תמיד נחמד לקבל עוד משהו בתמורה לכסף. זה שני החוטים, יש פה רגע, אני כבר נראה אותם. אז זה אפליקציה כנראה. מבקשים פה להעלות תמונות, לא יודע. אם רוצים להעלות ביקורות. בואו נראה את הכבלים. הזמנתי כבלים לטלפון שלי ומייקרו USB. קומפיוטר, בסדר. נפתח. זה הכל עלה לי בערך $2, כן, שני כבלים. הזמנתי 0.5 מטר, לא רציתי שיהיה ממש ארוך. עושים קישור גם. פוקוס, הכל USB. האמת שעכשיו שאני רואה זה די קצר. בסדר, יפה. אני רואה שאני עוד אמור להיות עוד כבל. עוד כבל. יש עוד משהו פה? אולי? לא, בסדר. יפה האמת. טוב, עכשיו ניגש למוצר השני. זה מגן לרמקול שקנו לי ביפן, האמת, אני אשים אליו קישור, אבל רמקול מאוד איכותי, חברת לוגיטק, יואי בום, הדגם שלו. הנה המגן, וואו, גדול. וואו, ממש איכותי. לקח לו האמת הרבה מאוד זמן להגיע המגן, בערך חודש וחצי. אבל זה נראה לי באשמת הדואר. וואו, תראו איזה יופי. ממש קשיח. הנה, יש פה את הרמקול גם. זה הרמקול. שים לב גם קישור אם תרצו. זה המגן שהגיע איתו, אבל הוא קצת מסורבל. זה הרמקול. שרואים. נכנס לפה. טוב, וזהו חברים. תודה שהצטרפתם לעוד סרטון, ותראה בסרטונים הבאים.